שלום לכם, אנחנו מגיעים לחלק נוסף של מבחן בגיאומטריה, והפעם שאלה 6. משולש ABC, A, B, C. שווה שוקיים AB, אני מסמנת, שווה ל-AC. AD מקביל ל-BC, מקביל, אני מסמנת חץ. הזווית DAB, DAB, מסומנת, היא 32 מעלות. חשבו את זוויות המשולש ABC ונמקו את חישוביכם. אז עכשיו, כמו שאמרתי לכם, תעצרו כאן את הקלטה ותחליטו שאתם רוצים לנסות לראות אם אתם יודעים לפתור את התרגיל הזה של המבחן בעצמכם. אם טוב, אם כן, טוב, אם לא, אז תקשיבו. אז אני אקרא לזווית הזאת A1 ולזווית הזאת, זהו, הזווית A1 שווה ל-32 מעלות, אבל היא גם שווה, הזווית B שווה גם ל-32 מעלות. זווית B שווה לזווית A1. זוויות מתחלפות, שוות, בין ישרים, בין שני ישרים מקבילים, ומה אנחנו עוד יודעים? אז גם הזווית B שווה ל-32 מעלות. ומכיוון שהמשולש, אני ארשום את זה, משולש ABC שווה שוקיים, אז זוויות הבסיס שלו, זווית B שווה לזווית C. אז גם זו שווה ל-32 מעלות. אז זווית B, 32 מעלות, זווית C, 32 מעלות, כן? זוויות הבסיס במשולש שווה שוקיים שוות. ואז אנחנו לא יודעים את זווית הראש, A. אז עכשיו נראה הזווית A ועוד הזווית B, ועוד הזווית C שווה, כולן שוות יחד, הסכום שלהם ל-180 מעלות, כי סכום זוויות במשולש, אני רושמת את זה שוב, אתם כבר יודעים את זה, הוא 180 מעלות. ואנחנו יודעים שהזווית B, אז אני אכתוב את זה, זווית A ועוד, הזווית B 32, אני אכתוב 32 במקום זווית B, ובמקום זווית C אני אכתוב גם 32, וזה שווה ל-180 מעלות. 32 ועוד 32 זה 64. אז הזווית A שווה ל-180 מינוס 64. הזווית A שווה ל-116 מעלות. אז יש לנו את הזווית A, יש לנו את הזווית B, ויש לנו את הזווית C. כן? כולם? פטורים, זוויות המשולש, זה מה שביקשו מאיתנו. הלאה, השאלה הבאה. ניקח צבע ונתכונן. על פי הנתונים הרשומים בסרטוט, קבעו איזה מהמרובעים הוא מקבילית ונמקו. אז בואו נראה. באלף, אני רואה פה 7 סנטימטר וזה 6 סנטימטר, זה לא נכון, אלף זה לא נכון. אני רואה בבית 8, 8 ו-X ו-X. X, אז בית הוא נכון. התשובה היא סעיף בית. הנימוק, מרובע שבו האלכסונים חוצים זה את זה, הוא מקבילית. זה הנימוק. ג' לא מתאים כי הצלעות הנגדיות שוות במקבילית ופה הן לא שוות
וגם ד' לא מתאים כי הזוויות הנגדיות שוות ופה הן לא שוות. והזוויות הסמוכות שוות ל-180 ופה הן לא שוות ל-180, אז גם ד' לא מתאים. התשובה היא ב'. זהו, הסתיים השיעור הזה גם. בואו לשיעור הבא.